היי חברים, כאן מר שיבולת, אז כמו שאתם רואים, אני לא באולפן הרגיל שלי, ויש לזה סיבה מאוד מאוד חשובה, אני כרגע באולפן של סמסונג, קרה פה משהו מאוד מאוד מוזר, אני לא אכנס לזה עדיין, פשוט תראו בעצמכם. שלום מר שיבולת. אלוהים? אני גלקסי S22. נעים להכיר, נעים להכיר. אתה מוכן לשיחה שוברת מוסכמות. בואי נשבור מוסכמות. מאיפה הכינוי שלך? זה סיפור ארוך, זה סיפור מעניין, וזה סיפור שאני עדיין לא חשפתי. אני יודעת לשמור סוד. זה אולי פעם באה כזה, כשנכיר יותר טוב וכזה. איזה ערוץ שלך אתה מעדיף? היי, זה כמו לשאול אבא מי הבן המועדף עליו. יש את שיבולת טק, אני מת עליו, הוא התחביב שלי, יש את שיב שורץ. שהוא הגלובלי, הוא מצליח, יש את המר שיבולת של הגיימינג, כל אחד מיוחד, כל אחד שונה. אבל מי הכי? ספר לי 2.5 עובדות שאף אחד לא יודע עליך. אוקיי, אז עובדה ראשונה, אני חייתי באמריקה. עוד עובדה שאת האמת שאני מאוד מופתע שלא יודעים עליי, שיש לי אחות תאומה, וחצי עובדה, אני לא יודע איך אומרים חצי עובדה. תודה. אוקיי. אתה מכנה את עצמך, החנון הראשי של ישראל. כן, זה כינוי לא רשמי שלי, כן. מי במקום השני? האמת שאני לא יודע, אני לא מסתכל על המקום השני. לא צריך כשאתה מקום ראשון. במשחק המחשב הרשמי של מר שיבולת, איך הדמות שלך הייתה נראית? היא הייתה נראית כמו שיבולת. היא הייתה מורכבת משיבולים ועל החליפה. אתה יכול לצייר לי אותה. אני יכול? אני יכול לנסות? ואז נעשה פה חליפה קטנה. והנה, והכובע, והמשקף, והשפם. הנה. אתה משחק יותר ביום או בלילה? אני חושב שאני יכול לשחק רק בלילה. ביום לא יצא לי. אין זמן ביום. מה קרה להורות? מה עשית? אני רוצה להראות לך את מצלמת הלילה החדשה שלי. רוצה לנסות? אני מאוד רוצה לנסות. אוקיי, זה אשכרה, רואים את זה כאילו זה כמו יום. לא רואים שיש חושך. חזק, ממש חזק. תודה מר שיבולת, אני מאחלת לך להמשיך להסתכל קדימה. אני אמשיך להסתכל, אני מקווה גם שאת תצליחי. אתה יכול לקחת אותי איתך. ברור. ביי ביי. אז זה היה הסרטון של היום, סרטון השקה משוגע של סמסונג. המכשיר החדש נראה מטורף. אבל זהו זה להפעם, כמו תמיד. אני הייתי מר שיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה. יאללה ביי.